זה בשבילי, זה לא רק מפקד, זה גם חבר יקר מאוד, אפשר להגיד אח. מאוד מסור לבית, מאוד מסור לאחים שלו, מאוד מסור אליי, מאוד ישר, מאוד כנה, מאוד חביב על חבריו, היו לו הרבה מאוד חברים טובים, הוא אהב טבע. הייתה לו את האמת הפנימית שלו, וזה היה המוטו, זה האינטגריטי הזה. אני יכול לומר שדרור בראש ובראשונה היה חבר אמיתי שלי. התייעצנו, הוא התייעץ איתי די הרבה, ואני מודה שגם אני התייעצתי איתו. דרור איש קטן, אבל גדול בגבורה. התהליך אינו פשוט, התהליך מחייב. נדרשת גבורה, נחישות, מנהיגות ואחריות בהליכה היסטורית זו. נקודה אולי הכי מיוחדת שיש בדרור בעיניי היא יכולת המנהיגות שלה. בראש ובראשונה ביכולתו המאוד מרשימה לקחת רעיון, לעצב חזון ולממש אותו. היכולת לקחת את שני הדברים האלה, לאסוף את פקודיו ולהוביל אותם אחריו כך שבסופו של דבר הם יעשו בדיוק את מה שהוא רוצה. הוא הצליח לגרום לאנשים להיות גיבורים כמוהו. זאת אומרת, לזהות את המטרה הגדולה, להיות נאמן לה, להיות יותר חשוב, נאמן לתפקיד שלך בתוך המטרה הגדולה, והכי חשוב גם לאהוב את זה ולשמוח בזה. דרור לא עניין אותו סיפורים וההסתבכויות וכל מיני הסיפורים שאחרי לפני, עניין אותו האמת, מה עשית ולבחן תוצאה. הוא ביקש ממני באחד מתרגלי האוגדה לנהל את השולחן המרכזי. הניהול של השולחן המרכזי מחייב יכולת מאוד מורכבת ובעיקר ניסיון. לא היה לו בזה שום מושג כחירניק שבא מ-35. לא ידע ממה מורכבת האוגדה. אמרתי לו, דרור, אתה הולך להתגלח על תרגיל שיש בו אלפי אנשים. הוא אומר לי, המפקד, מה זה כל כך מסובך? לקח את הנושא, למד אותו וניהל את התרגיל האוגדתי הזה בצורה שאני לא חושב שיש הרבה שיכולים לנהל אותו. זה דרור. הוא יצר יש מאין בהרבה מאוד נושאים. אני חושב שאפשר לומר שהוא בהרבה מאוד מובנים הצליח, וזה אחד מיכולותיו המאוד מאוד מיוחדות, לקיים תהליכים שמשנים מציאות. היינו במקום אחד, עכשיו אנחנו במקום אחר. אני חושב שגם בחברון, באותה דרך של מנהיגות, הוא הצליח לשנות מציאות. ובהרבה מאוד מובנים, לפי דעתי, דרך הפעולה המבצעית בחברון, למעשה הביאה למציאות מבצעית אחרת מאשר במקומות אחרים. אין ספק שגבורתכם אתם, המשפחות, אתם, ההתיישבות,
מסמל יותר מכל את הפסוק בפרשתנו, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. לא יצאו ביד רמה, אלא יוצאים ביד רמה, הווה מתמשך, כמו אז כן היום. גבורה זה היכולת להכניס אידיאלים גדולים לתוך מעשים קטנים ולאהוב את המעשים הקטנים. הדברים הפשוטים האלה, זה היה הדרך שלו לבצע גם את הדברים הכי מסובכים. מעבר לזה, להכיר בצורך שלך להיות במקום הזה, בתפקיד הזה, לעשות את המעשה הזה, גם אם הוא נראה מעשה קטן. היכולת שלו לשלוט בכוחות הנפש בזמנים לחוצים, במצבים מתחלפים, בין גבורה של הסתערות, בין עשייה מפעלית של צבאיות, ובמעבר, בסוויץ', בין שנייה, להיות אדם רגשן, להיות אדם משפחתי, להיות אדם חברותי, חבר טוב, איש עשייה גדול, שעוסק במקרו, אבל יודע בין שנייה בשליטה עצומה ובגבורה להתעסק בקטנות, להתעסק בדברים הכי קטנים, בחסד, בגבורה, ברגישות גדולה מאוד וברגש מאוד גדול. זו בעינה גבורה, גבורה של דרור. אתם פה, כולכם המתנדבים, התומכים בחיילים, בצבא, הפועלים מיום יום במסירות, בונים ויוצקים את תחושת השותפות המחייבת. מפעל זה הינו נדבך חשוב בשיתוף והקשר ההדוק בין ההתיישבות לביטחון. זה מלדאוג לנגד שיצא לחודש השתלמות, דרך נגד שיצא עכשיו הביתה, דרך קצין שיגיע ליחידה פה, דרך האיש שמתגרש, ודרך ההוא שרב עם אשתו, ודרך מה שאתה רוצה, הכל דרור נוגע, עם הכל דרור מתעסק. דרור היה איזה מוקד עלייה לרגל של כל האנשים עם בעיות ונגדים וקצינים, ודרור בדרך שלו היה משכנע אנשים מחוץ לצבא כבר, וזה לחזור לצבא ולהיות קצינים ונגדים ולחתום קבע. מח"ט חברון, עם כל התפקידים הענקיים שיש לו, עם כל הצרות שיש לו על הראש, עם העיר חברון על הראש, יש לו זמן לשמוע את אדי, ויש לו זמן לשמוע את העיר, ויש לו זמן לשמוע את ההוא ואת החייל הזה יש לו זמן לכולם. היה לו זמן, אף פעם לא ידעתי שלמח"טים יש לו כך הרבה זמן. בדיעבד, במחשבות של דיעבד, כמה זמן היה לו למשפחה, לילדים, להורים. השביל הזה מתחיל כאן, בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר. הוא חזר הביתה וקראו לו ליחידה, שאלת אותו, תראי מה קרה, יש מקצוע, מה אתה רץ? זאת אומרת, לא, שום דבר, מחלקים פנקסים. מחלקים פנקסים, מה זה פנקסים? במדרגות. אמרתי, דרור, אתה עובד עליי, ואני אחר כך יהיה לי קשה, ואתה יודע את זה. אז תעשה לי טובה, תספר לי מה זה. היה לי עם הפנקס, משהו כמו צלש, הוא קיבל צלש. הרעיונות שדרור חי אותם היו מוסתרים, זאת אומרת בשקט. הדרך שבה הוא נותן דוגמה אישית בנושאים השונים, הצניעות המאוד מאוד פשוטה שלו, היושר שלו. הוא גם לא החזיק מעצמו, לא... היית אומר לו איזה משפט שעמדתי, נגיד אז בתקופה האחרונה שהתבשרנו שהוא הולך להיות מח"ט צנחנים, אז הרגשתי איזה צורך להגיד לו איזה מילה, איזה כל כך לא... עזוב, תן לעשות את המשימות, תן להזדהות איתם.
אני חושב שבשום שלב לא נפרס שטיח אדום לפניו בשום תפקיד. והוא זכה בכולם ביושר רב ובעיקר בעבודה קשה. חלום חייו היה להיות מח"ט 35. מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שנוכל לחזור. החתירה לאמת היא עמל. דרור היה אדם עובד. הנקודה הזאת של החתירה אל האמת, שזה איזשהו קו, איזה סרגל בתוך המציאות, שאדם מודד את עצמו כל הזמן, מה הוא ביחס לסרגל, איפה הוא זז, איך הוא חוזר, מה הוא דורש מעצמו, איך הוא מקיים את הדרישה הזאת. זה סוג של דבר מאוד נדיר בדור שלנו, מאוד מאוד מיוחד. ההסתכלות מול האישיות של דרור היום היא צריכה לתת לכל מי שאהב אותו והעריך אותו הרבה כוח לנסות להיות יותר אמיתיים, יותר ישרים, באמת עם הרבה טהרה, באמת לא מצד המעטפות החיצוניות שלה. זיכרון זאת פעולה אקטיבית שבה אנחנו מתוך הכרת גודל החלל, גודל היעדר בחיים הפרטיים שלנו, בחיים הציבוריים שלנו, אנחנו מנסים לפעול ולהחיות את האובדן באופן אקטיבי. בזה שכל אחד ואחד מאיתנו יאמץ משהו מדרור, משהו מהדרוריות, בכך אנחנו נזכור ובכך אנחנו נמשיך את הערכים הנצחיים הללו לערך של נצח. נכונה לנו עוד דרך ארוכה, המאבק אינו תם. אנחנו בצבא, בראותנו אתכם ביום יום, מתגברים באומץ על הקשיים, ממשיכים וחיים את חייכם האזרחיים, תוך גילויי גבורה מתמדת ודוגמה אישית, שאוהבים כוח, נחישות ויותר מכל מחויבות. יהיה זכרם של הנופלים ברוך, ומזיכרון זה נמשיך, נפעל וננצח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל דרור נחמיה.